יהי רצון מפניך, אדוני אלינו ולאהבתנו, שתוליכנו לשלום, תצידנו לשלום. כל כניסה לקבר יוסף בשכם היא מבצע צבאי. אוטובוסים ממוגני ירי, ליווי של אמבולנסים והבטחה כבדה של מאות לוחמים. היינו פה כבר 4 שנים, אז חוששים. אנחנו יודעים שיש ליווי צבאי, אנחנו מרגישים בטוחים. תחושת הביטחון שברירית מאוד. בפעם הקודמת שישראלים נכנסו לקבר יוסף, הם נרגמו באבנים. גם הפעם תושבי שכם נערכו לכניסה הצפויה, הבעירו צמיגים ומילאו את הדרך במחסומי אבנים. הנה תיעוד שהעלו הפלסטינים לרשת, של החיילים ושיירת האוטובוסים בשכם, וגם של המשטרה הפלסטינית שנמנעה מלהתקרב למבקרים הישראלים. אנו היג'ש של ישראלי ושורטותנו בתרג'ע פיהום. תראה, אני אגיד לך איפה לעצור ואחרי כך יעצור כל האוטובוסים, שם נפרוק, יאיר, תגיד למדריכים שם נפרוק את הכל. הצטרפנו לביקור של מרכז סיור ולימוד שומרון בקבר יוסף, בערב ט"ו בשבט. הפעם מטרתם העיקרית היא להגיע לתל שכם, המכונה תל בלטה, שנמצא סמוך מאוד לבתי התושבים. הלוחמים מקיפים אותנו, דרוכים מאוד, מתכוננים לכל תרחיש אפשרי. כל מי שבא לסיור של כנס שכם שישאר כאן לידי בבקשה. ברגע שניתן האישור הצבאי, יוצאים לדרך. היום כנס שכם, אנחנו מתחילים ללכת לכיוון התל. ב10 שנים האחרונות, עד כמה שאני יודע, זו פעם שלישית בלבד שישנה כניסה של ישראלים מבקרים לתל שכם. המשמעות של תל שכם זה הקשר של העם היהודי עם ארץ ישראל. מפה כל השבטים הישראלים נודדים צפון, דרום, מזרח, מערב, ובעצם נכנסים לכל מקום בארץ ישראל. הפסוק של ותצא דינה, זאת אומרת דינה יוצאת לראות בבנות הארץ, היא נכנסת דרך השער הזה. רואים שאנחנו בשער? הכניסה לקבר יוסף מתקיימת פעם בחודש, והוא נמצא תחת שליטה ישראלית מלאה. תל בלטה, איפה שאנחנו נמצאים כעת, נמצא תחת שליטה פלסטינית, והכניסות אליו נדירות מאוד. את הביקור ליוו כל העת הפרות סדר קשות. החיילים הרחיקו את המתפרעים בירי הרתעתי, ובירי של גז מדמיע בכמויות גדולות. האוויר היה רווי בגז, והגיע גם לאזור שבו שהו המבקרים הישראלים. במקביל לסיור בתל בלטה התקיימה הילולה בקבר יוסף לכבוד ט"ו בשבט. בסיומו של סיור טעון מאוד, מבקרים נערכים להיפרד מהמקום. בעוד שעות אחדות תזרח השמש על שכם, ואז יהיה עוד יותר מסוכן להסתובב כאן. הלוואי שהיו מקבלים אותנו באור יום, שהיינו יכולים ליהנות במקום הזה באור יום, אפילו היינו משלמים בכניסה, אפשר אחרת. כעת השאלה האם יכולה להתקיים כאן מציאות שונה, נשארת תלויה באוויר.